למרות שהוא מאוד מאוד עסוק, מפני שכפי ששמעתם הוא איש רב פעלים ועוסק בהרבה מאוד תחומים, הוא פינה מהזמן שלנו בשבילנו, ואני מאוד מאוד מודה לו. אני שמח במיוחד מפני שיש לנו שותפות רב שנים, ובשבילי הוא פריבילג' שאני יכול לנהל את השיחה איתכם ואיתו בעת ובעונה אחת. אני ארצה קצת להתייחס לסוגיית האומנות האוונגרד, ואני רוצה למקם אותה, לשים אותה באיזשהו מרחב. בדרך כלל המחקר על האומנות היהודית התמקד במידה רבה בשיח שמקורו בסביבות דוברות גרמנית. שיח שנחשב מרכזי לגיבוש המושג אומנות יהודית. מסגרת שיח כזאת בוחנת את המזרח, כל מזרח, מזרח אירופה או מזרח התיכון, מפרספקטיבה מערבית. תהיה זאת מערב אירופה או מערב אירופית או צפון אמריקאית. כך נבחנות התפתחויות שם, במזרח, כתגובה לתהליכים שמתרחשים קודם במערב, כהתפתחות מאוחרת שלהם. זה שיח היררכי, ורטיקלי, אנכי, בוחן את השינויים של המודרנה כסוג של רכבת המתחילה במערב, בו הקדמה, ומתקדמת מזרחה, שם יש פחות קדמה. ותנועת האוונגרד באמנות מאתגרת את השיח הזה, ולכן היא מעניינת. ראשית מפני שהתנועות האוונגרדיות שהתפתחו סביב מלחמת העולם הראשונה, אתגרו את היחסים ההיררכיים בין מרכז ופריפריה. ושנית מפני שבאמנות האוונגרד יש אינטראקציה מתמדת בין פריפריות לבין מרכזים, שמשנים בו זמנית אין את הפריפריות ואין את המרכזים. מבחינה זאת, התנועה הזאת, במיוחד בקרב היהודים, תובעת מאיתנו לאמץ שיח אופקי, שמבטל מערכות של יחסים היררכיים. באמצעותה, אנחנו יכולים להעמיד בסימן שאלה את המשגות מערביות, מודלים אוניברסליים, ואפילו עצם המושג של פריפריות במרכז, וגם לשאול שאלות נוקבות לגבי המושג הזה, אומנות יהודית. אותו שיח שמסתכל מהמערב מזרחה ומהמרכז לפריפריה מאותגר גם בגלל העובדה שקבוצות האוונגרד היהודיות החשובות ביותר התחילו להתארגן וליצור במזרח אירופה. ראשית בקייב, שם התארגנה ב-1917 קבוצת האומנות היהודית האוונגרדית הראשונה, קולטור ליג, בעידן של השינויים המהפכנים ברוסיה ב-1917-19. ב-1918 החלה להתגבש קבוצת האומנות היהודית, האוונגרדית השנייה, שהיא הראשונה בפולין, בעיר לודג'. הקבוצה הזאת, יונג יידיש, צמחה מפגישה ב-1918 בין המשורר מוישה ברודרזון, שרק חזר ממוסקבה, בשעה בתקופת המלחמה והמהפכה. הוא שם שיחק תפקיד מרכזי בתהליך של גיבוש אומנות יהודית חילונית, יחד עם אומנים כמו אלי ליסיצקי ומרק שגל. ובקבוצה הזאת יונג יידיש אני רוצה להתמקד היום. לאחר חזרתו ללודג' נפגש עם קבוצת אומנים פלסטיים מקומיים, ובראשם יצחק וינצנטי בראונר, ינקל אדלר ומרק שוורץ, שחסרו אף הם העירה מחול. ינקל אדלר, לאחר שחזר לעירו בתום שהות של 4 שנים בגרמניה, נפגש גם עם מרק שוורץ, שאף הוא חזר ללודג' לאחר שהות ארוכה במערב אירופה ובמזרחה. יצחק ברוינר, שהיה בנו של תעשיין השיר מלודג', שמתוך הזדהות עם הפוסט-אימפרסיוניסטים ובמיוחד עם ואן גוך, אימץ את השם וינצנטי, אף הוא חזר מגרמניה ללודג'. שוורץ ואדלר פגשו אותו בסטודיו שלו, שהיה מקום מפגש של האומנים הצעירים של לודג'. בסופו של דבר כללה הקבוצה הזאת כ-20 משוררים, ציירים ומוסיקאים, ביניהם המשורר
העברי עידי יצחק קצנלסון, וגם המוזיקאי חונך קון. בשנת 1919 פרסמה הקבוצה כתב עת שעסק באומנות, שנשא את שם הקבוצה, יונג יידיש. הקבוצה הציגה בתערוכה משותפת בלודג' ואחר כך גם בוורשה ולאחר מכן בניו יורק. התפרקה סופית סביב 1923. איך קרה שקבוצה מרשימה כזאת, של אומנים חלוציים בתחומם, התקבצה דווקא בלודג', עיר גדולה אבל פריפריאלית? מה הציעה העיר הזאת להם? איך יצירתם קשורה למקום? למה הקשר המחבר את לודג' והאוונגרד? למה לודג' ולא קרקוב, באקדמיה לאומנות היוקרתית ביותר במדינה, או בוורשה, בירתה של המדינה, בהלכה ונבנו התשתיות שהזינו גם את האומנות? דרך שאלה זאת אני רוצה לבחון את סוגיית האומנות היהודית והאוונגרד. לודג' שונה מערים אחרות בפולין. לודג' הייתה מרכז של תעשיית הטקסטיל במדינה, המנצ'סטר הפולני, נהגו לקרוא לה. בתוך פרק זמן קצר יחסית הפכה העיר לשנייה לגודלה בפולין. היא צמחה מ-32,000 תושבים משנות ה-60 של המאה ה-19 לכחצי מיליון תושבים ערב מלחמת העולם הראשונה, ב-50 שנה. שליש מהם יהודים, כ-20% גרמנים, פרוטסטנטים וקתולים, והיתר ברובם פולנים קתולים, מיעוט של רוסים פרבוסלבים. מבחינה זאת זו עיר ללא עבר. קוסמופוליטית, רב לשונית ורב אתנית, במדינה שתרבותה ההגמונית קידשה אילנות יוחסין והגמוניות אתניות, והומוגניות אתנית וגם הגמוניות אתניות. מאמצע המאה ה-19 ועד מלחמת העולם הראשונה לא שפכה לארץ המובטחת, כפי שכינתה אותה באופן אירוני, חתן פרס הנובל ולדיסואף סטניסואף ריימונד, ברומן שלו הנושא אותו שם, הארץ המובטחת. היא הייתה יעדם של רבים שחיפשו גורל טוב יותר מזה שהוצע במקומות אחרים. זו הייתה עיר של בה כלומניקים יכלו להפוך למגנטים ויכלו לממן בה סגנון חיים שחיכה את זה של אלה עם הייחוס הנכון. למרות הפנטזיות של אלה שנערו העירה, היה העוני גורלם של מאות האלפים שהציפו את העיר. לודג' הייתה עיר של עוני, בהם איים של פאר של ארמונות מרהיבים המוקפים בגנים רחבי ידיים, שעמדו ממש מול בתי המגורים המחפירים של הפועלים במפעלים ובתי העץ של דלת העם. שלא כמו עריה הגדולות אחרות של פולין, נופי העיר לא קשורים למעשים פטריוטיים של אנשים עם שמות משפחה אריסטוקרטיים, ולא הדהדו בו מיתוסים לאומיים של מוות על מזבח המולדת. נהפוך הוא. תהליך האיור המהיר והכאוטי הפכו את לודג' ליער לבנים של בתי מגורים צפופים, מכוסים בשכבת פיח, תוצאה של הערובות של מפעלי הטקסטיל בהם אנשים עסקו בדאגות של יום יום. בלודג' המודרניות נחוותה במלוא הדרה ואומללותה, עיר של ערובות ושל בוץ, של רעש מחריד אוזניים, של מכונות טקסטיל ושקט מחריש של עבודה קשה ומונוטונית. בדצמבר 1998 הופעלה בה החשמלית הראשונה בכל פולין, וכעבור כמה חודשים נפתח בבית הקולנוע הראשון בפולין. השניים מבטאים את המוכנות של פועלי המכונות, של פועלי המכונות בלודג' לאמץ את החידושים של העידן החדש. הופיעו איתם פרקטיקות חדשות, מנותקות מכל מה שהיה לפני כן. עלו בתעשייה מתפתחת של בידור ופנאי, וגם של שאיפות לאמנות. וכך הפכה העיר למוקד של סתירות. מצד אחד, מיסוד המודרניות. מצד שני, העולם המסורתי ששלל אותו. מצד אחד, ניתן להבחין באשליה שזרעה הכלכלה הקפיטליסטית בכולם, פועלים ומגנטים. מצד שני, פתח הלך רוח סוציאליסטי ומהפכני שחשף את אופייה המנוכר של העיר,
והסטרוקטורות העל שלה. הסופר הידוע זיגמונד ברטקיאביץ' כינה את לודז' העיר הרעה בספרו משנת 1911, בה טען הכעס האדום פגש את השעמום האפור. במילים אחדות אפשר להגיד כי לודז' הייתה עיר של מודרניות ושל הכחשתה, תערובת יוצאת דופן של חדש ומיושן. בתחילת המאה ה-20 ועד תחילת שנות ה-20, עלתה בעיר שכבה חברתית חדשה בעלת מאפיינים ייחודיים. זה המעמד היצירתי, the creative class, אם להשתמש בהמשגה של ריצ'רד פלורידה. שכבה של אנשים שיצרו צורות חדשות של תרבות. שכבה זאת כללה בין השאר משוררים, סופרים, ציירים, שחקנים, בדרנים, יזמי תרבות ואנשי מקצועות יצירתיים אחרים, שבאו והתקבצו דווקא בלודז'. מה שאפשר בעיקרו של דבר את עלייתה של שכבה זאת הם שלושת הטט, טכנולוגיה, טלנט וטולרנטיות. דווקא היותה עיר ללא עבר, בה אנשים היו עסוקים בהשתלבות במערך החדש, יצרה אווירה יחסית סובלנית, שמשכה אליה קבוצות מגוונות. ההטרוגניות החברתית וההתעלמות מהנורמות החברתיות שנתפסו כמיושנות, הניחו את היסודות לקבלת גישות חדשות לשאלות ישנות, שמאתגרות רעיונות ישנים. זה אפשר למעמד יצירתי לייצר נכסי תרבות חדשים שהיו מתאימים למצבם העכשווי. המהפכה הטכנולוגית החדשנית שהתרחשה בלודז' מסוף המאה ה-19, שמרה על התשתית הנחוצה לתדלוק של היוזמות התרבותיות. היה שכבה של בעלי ממון שלא היו מקובעים על ידי מסורות העבר, שהיו מוכנים לאמץ ולממן את היוזמות החדשות. צמח בה מעמד בינוני שהיה משוחרר מספיק, ויכול היה להרשות לעצמו להיחשף ליוזמות תרבותיות חדשות. הבירה הזאת אפשרה את צמיחתם של משוררים בולטים, כמו המשורר הפולני החשוב ביותר במחצית הראשונה של המאה ה-20, יוליאן טובים, או המשורר העברי אידי יצחק קצנלסון. מוזיקאים בולטים כמו ארתור רובינשטיין או חנך קאן, שצמחו דווקא בלודז' באותם השנים, הודות לשלושת הטט. זה מה שאפשר את צמיחתם של ציירים ואומנים פלסטיים משוחררים וחדשניים. באווירה זאת סמכו יצחק בראונר וחונך ברצ'ינסקי וציירים אחרים מיון יידיש, או ציירים אחרים שלא הצטרפו לקבוצה כמו ארתור שיק או הצייר הנודע שמואל הירשנברג לפניהם. כולם החלו את הקריירה שלהם בעיר. בראונר, ברצ'ינסקי, שיק ואחרים לא החלו את הכשרתם כציירים בבתי הספר המסורתיים המסודרים, הממוסדים בערים כמו קרקוב, שלא לדבר על מינכן, ברלין או פריז. הם למדו אמנות בבית ספר מקומי, בית ספר לרישום וציור של לודז' של יעקב קצנלבוגן. כולם היו מזוהים כיהודים ועסקו רבות ביצירת אמנות חדשה ואף אמנות יהודית. משם, מלודז', מההתפתחות הראשונית הזאת מאוד מקומית, פנו לאופקים חדשים, ודווקא ביעדים החדשים העריכו את מתעניים הרענן. הקשרים שלהם לא תמו כשכל אחד פנה לכיוון אחר בעולם, אלא שמרו על קשר ביניהם, וכשחזרו ללודז' בסוף 1918, ארגנו ביחד תערוכה משותפת בהשתתפות ציירים אחרים, שיהפכו לחבר היונג יידיש, שתיווסד עם חזרתו מרוסיה של מוישה ברודרסון. יונג יידיש הציגה פרוגרמה אוונגרדית חדשה כמובן. הקבוצה ביקשה לבטל את הגבולות בין ענפי האומנות השונים, האומנות הפלסטית והספרות. בגיליון הראשון של כתב העת יונג יידיש, של הקבוצה שיצאה לאור בפברואר מרץ 1919, הם מציינים יונג יידיש, שירים במילים וברישומים, קרי גם הציור, הרישום הוא שיר. הם גם ביקשו לבטל גבולות של לשון, וכאן המשמעות של יידיש ביונג יידיש, שאיננו רק השפה היידית, אלא יידיש, ביידיש זה יהודית.
בסיסמה שלהם כתבו, למען האומנות, למען היידיש היפה והצעידה, ולמען השפה הנצחית של הנביאים, ללא יופי, לא ניתן לצייר, לדמיין, זאת המילה ביידיש, את העולם. חברי הקבוצה גם שיתפו פעולה עם קבוצת משוררים בפולנית, ובהם יוליאן טובין. חברי יונג יידיש מסרו תחריטים, כלומר שירים ברישום לכתב העת שלהם בפולנית, שפרסם שירה בפולנית, שחלקה אגב עסקה בנושאים יהודים. הרבה ביטויים יש לאופי המאוד טרנסגרסיבי של הקבוצה הזאת. היא הקיפה לא רק אומנות חזותית ושירה ופרוזה, אלא גם מוסיקה ותיאטרון, שלא לדבר על האקלקטיות הסגנונית, אמצעים אומנותיים שמקורם בקוביזם, בפוטוריזם, בדדאיזם. חבריהם השתמשו הרבה פעמים בשפת הצורה האקספרסיוניסטית, כדי לבטא את מה שראו כמצב הרוחני של דורם. געגועים לחוויה דתית אותנטית מצד אחד, והתלהבות מהמודרנה מצד שני, וביטולה של הדתיות באמצעות חילוניות. מחשבות אפוקליפטיות ומשיחיות מצד אחד, ושימוש בדימויים נוצרים מצד שני. התייחסות לתרבות השטטלה הולכת בנעלמת בערגה מצד אחד, וביקורת חריפה לפרובינציאליות שלה מצד שני. התלהבות מהאפשרות לבטל את גבולות האמנות, וליצור אמנות לשם אמנות אוניברסלית מצד אחד, והתגייסות לאמנות יהודית מצד שני. התייחסות לספרות היידיש וללשון היידיש כשפה של אמנות ושירה, ובית ובעונה אחת, תמיכה בעברית ושילוב בתוך מרחב לשוני פולני. ביטוי לכך היא התחרית אקספרסיוניסטי שיצר ינקל אדלר, המציג את המשורר מוישה ברודרזון בשביל הפואמה שלו שוורץ שבס מ-1920, שבת שחורה. פניו של ברודרזון, כפי שאתם רואים, נראים כמו מסכה, והעיניים הגדולות והמוטות עם משוניהם הנוקבים מעניקות להם ביטוי חייתי. הקומפוזיציה כוללת את פניו הייחודיים, ידו המחזיקה בספר, אלומת האור שחוצה סכמה של מפעל עם שתי ארובות בצורות מלבניות ומעוותות של מבנים. האות שין, שעון ופנס עירוני. אלמנטים אלה נראים כאוסף תכונות אקראי, פריטים אקראיים לכאורה, אבל הם כולם חלק מהנרטיב, שמזכירים את השפה האינדיבידואליסטית, המקוטעת של שירתו של ברודרזון, והם השלחתה החזותית של שירתו. שירתו קשורה ללא הפרדה ללודג' ולייחודיותה. השעון והפנס משמאל, מימין, לדמות של המשורר מסמלים את לודג', מציינים את קצב החיים של העיר, המוכתב על ידי שעון המפעל וחיי הפועלים המתקיימים בקצב שעוני המפעל, אותו בניין עם שתי ערובות. התמונה היא צזיתית ודינמית, כמו האומנים היהודים הצעירים מיונג יידיש. תמונה זו היא חלק מאותה יצירה של שירים בתמונות כחזונם של יונג יידיש, והיא באה לידי ביטוי גרפי באמצעות האות שין, השזורה בתמונה, אני מקווה שרואים אותה. שין, שהוא שוורץ שבס, שבת שחורה, כשמו של הספר, אבל היא גם שין של שטות, עיר. מעליה האות אם, המצוירת בזווית של 90 מעלות נגיד, על מגדל המפעל עם שתי הערובות. אם, האות הראשונה של שמו של המשורר, מוישה, שאותיות גם משקפות את מורכבותו של ברודרזון, והתרוצצותו בין מילים ולשונות. אבל אם זה גם מיאסטו, עיר בפולנית, או אפילו מנצ'סטר, כפי שנהוג היה לקרוא ללודג'. הדימויים מייצגים מודל אקספרסיוניסטי של אומן המוקף בכמה מאפיינים המסמנים את יחסיהם של האומנים, זה המתואר וזה היוצר. יחסיהם למודרניות המתוארת בהתפתחות העירונית, פנס, שעון, מגדל תעשייתי, ערובה.
והטמעתם בו זמנית בתרבות היידיש, האות העברית, וגם זאת, תרבות היידיש, בתוך התרבות הכללית, האם, האות אם. השיר בתמונה הזה הוא תוכנית מסובכת של סמלים ודמויות סמנטיות חזותיות המציגות גם דמות, גם את דמות המשורר ככזו שהיא חלק אורגני מעצם רקמתה של העיר הצעירה והמתפתחת. במקביל לאות העברית מאותתת על הקשר של שני האומנים, זה שמצייר את הדיוקן וזה שהדיוקן משקף אותו, ולתנועה אליה השניים השתייכו. תנועה שהתייחסה אל הספרות והתרבות היידיש ומסורות השטטל שין, שהוא מוטיב חוזר ביצירתו של ברודרסון, וגם בעבודתם של חברים אחרים בקבוצת יונג יידיש, אבל גם לעיר שטוט המודרנית. יש ניסיון לשלב בין א' ב'ים, לשונות ותרבויות שיפיינו את העיר. השיר בתמונה הזה מבטא בנוסף בידו הפתוחה של ברודרסון, שנמתחת לספר, לעבר ספר פתוח. מקורות אור מרובים, אור הפנס, זרם האור מימין לאות, מימין לאות שין, זרם האור המגיע מהפינה השמאלית העליונה, וגם מצחו המואר של המשורר, מוטיבים איקונוגרפיים נפוצים למדי, מתייחסים לאור כסמל לרעיון מהפכני של החייאת התרבות היהודית ושינויה ושילובה בעולם הכללי. מבחינה זאת, יצירה זאת הוא סוג של מניפסט אומנותי קוהרנטי, המהדהד את הרעיונות של הקבוצה בעיר ייחודית זאת. שאלה חוזרת בשיח של אנשי יונג יידיש הייתה, מהו הסגנון האומנות היהודית הנדרש? האם התוכן חשוב יותר מהצורה? הנרי ברלוי, חבר הקבוצה, ציין כי לדעתו, אני מצטט, את האומנות היהודית צריכה לבוא לידי ביטוי באמצעות צורה ספציפית בהשראת הרוח היהודית. הסגנון הריאליסטי של אומנים יהודיים, כמו ישראלס, גוטליף או הירשנברג, לא מתאים, והפך אותם לאומני הגטו. הטרגדיה של מלחמת העולם הראשונה, ארץ שהביאה לעולם הישן, מחייב להשתחרר מהנטל של המסורות. תפיסה זאת משתלבת עם ההערה שהביאה משורר פרץ מרקיש, משורר מקייב, מקורף לקולטורליגה, שהוא נושא, שהוא קבוצת אבנגרד, קולטורליגה, קבוצת האבנגרד בקייב, והוא אמר, אני מצטט, אנחנו הורסים מסורות של העבר, ושהם כך הן נוצרו. אברהם אבינו ניתץ את העצים של תרח. אנחנו מנצים את העצים של אברהם אבינו. הבאים אחרינו ינצו את שלנו. סוף ציטוט. אני מביא את הציטוט הזה ממאמר של אביו. גם מרק שוורץ, חבר ביונג יידיש, טען טענה דומה. ברלוי טען שיש לנתץ גם את המסורת את הניתוץ של ברלוי, את המסורות העבר, הוא מאוד ברור בשימוש האיקונוגרפי אצלו במוטיבים קתולים. ברלוי גם טען שיש לנתץ גם את המסורת האומנותית האקדמית. יש להתחיל את המסע של האומנות החדשה כטאבולה רסה, כדי לפתח שפה אומנותית חדשה שתמלא את החלל שנוצר לאחר החורבן של מלחמת העולם הראשונה. הנחות כאלה ביטוי אומנותי של לודז' עצמה, עיר ללא היסטוריה, במצב של התהוות מתמדת, ללא תרבות לאומית הגמונית. לאומנים של יונג יידיש, החוויה בלודז' עמדה בהרמוניה מושלמת עם המטרה, עם המטרות האומנותיות שלהם. אני אדלק קצת על קצת תמונות, אני אסגור את הדברים. אני אגיד שבין 1921 לבין 1923, עם המשבר שפקד את העיר
וירידתה מיות ארץ מובטחת, התפרקה גם הקבוצה. המעמד היוצר של לוט נטש את העיר לטובת מחוזות אחרים בפולין וגם מחוץ לה. איתם התפרקה יונג יידיש, קבוצת האוונגרד הזאת באומנות היהודית. רוב חבריה נטשו את פולין. חלקם עברו למרכזים של אומנ... של... למרכזים הגדולים של האומנות, לפריז, לברלין. שם קיבלו אותם כמי שמביאים רעיונות חדשים, רעננים. בברלין אפילו, האקספרסיוניזם שהתפתח מאוד בגרמניה בתחילת שנות ה-20, החל להיות מזוהה כאומנות יהודית. אבל כשהפרויקט של האוונגרד היהודי עבר מהפריפריה לכאורה, לוטש, למרכז לכאורה, ברלין, פריז, איבד בסופו של דבר את משמעותו. תודה. אני מציע שעכשיו אנחנו נעבור לאביב, ואז אנחנו נמשיך את השיחות. אתה צריך לפתוח את המיקרופון, אביב. לא פתוח לך. פה, עכשיו. אז לא שמעתם מה שאמרתי כבר. ערב טוב, אני שמח להיות כאן ולקחת חלק בסדרה. בהחלט מרתקת. ראיתי כמה מהפרקים שעברתם כבר. בהחלט מסקרן. אתם שומעים אותי ברור? מעולה. יופי. אז אני מעלה את המצגת שלי, כי גם לי יש מצגת. כן. אוקיי, רואים מצוין. רואים טוב, יופי. אז כאמור, אביב קוראים לי, ואני חוקר ומלמד באוניברסיטת תל אביב ובבצלאל, ובתוכנית מיוחדת של אוניברסיטת ניו יורק. עוסק בהיסטוריה ופילוסופיה של האומנויות, במיקוד על מזרח אירופה, ומוצא עניין רב בהקשרים של אומנות יהודית ותנועות אוונגרד היסטוריות של ראשית המאה ה-20, בתרבות יידיש ואוונגרד. אם אפשר לסגור שם רק את המיקרופון באחד החדרים. כמוזיקאי ג'אז וכצייר, פרויקטים רבים שלי מתכתבים עם עולם תוכן יהודי ומשלבים יצירה ומחקר. כן, אני עוצר את את הדברים כי אני שומע... מתנה רשמית שניתנה לסבא שלהם, יש פה משהו... דני, תוכל להשתיק את כולם חוץ מאת אביב? כי יש מישהו שלא זוכר, שהוא שומע את הטלוויזיה ולא זוכר לסגור את המיקרופון שלו. נכסים. האם אנחנו, יש לנו מלכים ובני מלכים? סודר. יופי. מצוין. אז אני חוזר. אתם שומעים אותי? יופי, כן. אז התחלתי להציג את עצמי ואני ממשיך. כמוזיקאי ג'אז וכצייר, פרויקטים רבים שלי מתכתבים עם עולם תוכן יהודי ומשלבים יצירה ומחקר. לנחושת יש מקום מיוחד בעולם הוויזואלי שלי, ואני בחרתי את הפריזמה, של הנחושת כמצע לשיחתי הערב. הנחושת מעניינת אותי בכמה רמות, כן, ראשית החומריות, המרקם המשתנה והגמיש שלה, ומאידך, הממד הנצחי שהיא מבטאת, והיא מעין גולדן קייט, שרשרת זהב של חשיבה ותרבות יהודית שהולכת אחורה ומסתרגת לזמן מקראי,
עם בצלאל ועוליה ומלאכת המשכן, לזמן מזרחי בו הידעים והמלאכות הנחושתיות השתמרו ועברו במסורות סוד, הלאה להתעוררות המודרנית שהייתה קשורה גם במידה רבה לארט אנד קראפט הבינלאומי, אך במישור היהודי גם להתעוררות הלאומית שאמני בצלאל הביאו אותה לידי ביטוי במרחב הארץ ישראלי. אך בלודג' וורשה, בתקופה שבין מלחמות העולם, הנחושת הופיעה באופן ייחודי ומפתיע, שהיא צומחת דווקא על רקע ואל מול האוונגרד והמודרניזם הכללי, והיא מהווה פרק עלום יחסית, שלא תמיד קיבל את ההתייחסות המתאימה בהיסטוריוגרפיה של האומנות, המטלופלסטיקה היהודית-פולנית. עבודת הדוקטורט שלי, זיכרון רקוע בנחושת, עוסקת באותה מגמה אומנותית שהתפתחה בשנות ה-20 בלודג' ובוורשה. כאנטי-קליימקס, כן, מצד אחד, וכהמשך ישיר לאוונגרד של יונג יידיש, ששמענו עליה כרגע, וחליאסטרה, ושל ביטויים אוונגרדיים, יהודיים וכלליים אחרים. במאמר בליטרארי שבלטר, בדפים הספרותיים, מספר האמן מריק שוורץ איך ביום אחד בשנת 1922 הוא נטל לידיו חתיכת נחושת שהייתה מונחת על שולחנו והתחיל לרקוע בה. למה הייתה נחושת על השולחן? למה הוא החליט להרים אותה דווקא באותה שנה? ליטול פטיש וליצור בצורות? אני מבקש לראות את זה כקריאה של הזמן. היה צורך לחלן גם את הנחושת, או במילים אחרות לבטא את החילון המודרני של החברה היהודית ביצירה אומנותית. להוציא את הנחושת מחלל בית הכנסת, מחללי הבית היהודי, להתיכה כביכול, כן? ולעשות לה טרנספורמציה לחללי האומנות המודרנית. ובאופן מפתיע הנחושת אפשרה גם להמשיך להיצמד אל רוח הזמן, ולהתבטא באמצעות הפרקטיקה והמבע הריקועי באופן עדכני לחיפושים שהתנהלו בשדות הקדמיים של אומנות הזמן, כהמשך ישיר לאוונגרד ואולי אפילו כערוץ נחבא לו. מריק שוורץ, שהיה חבר בקבוצת האקספרסיוניסטים היהודים בפולין, ופעל במסגרת האוונגרדית של יונג יידיש, עבר אל הנחושת כשהאקספרסיוניזם איבד מכוחו, וכבר לא אפשר חיבור אמיתי ומלא למציאות, כפי שאומנות אוונגרדית שאפה לקדם. במובן הזה, המעבר לנחושת סימן אפשרויות חדשות, ועם זה נשא עמו את המטענים המסורתיים, וניסה על גבי רוח החזרה לסדר, לרטור הלורדר, שהפיינה את שנות ה-20 של המאה ה-20. אצל המטלופלסטיקנים הפולנים, הנחושת הייתה גם מחוברת לרוח החברתית של הזמן, לפועל, לתעשיית המתכת המתפתחת, לערכים הסוציאליסטיים כפי שהשתקפו ובאו לידי ביטוי גם בספרות היידיש החדשה, עם יוד למד פרץ וסופרים ומשוררים רבים שנמשכו לרעיון הסוציאליסטי. הנרי גולדשלק הגיע לנחושת מארגון פועלי המתכת, ואריה מרזר היה חבר בבחרותו בפועלי ציון שמאל, והיה בעל השקפה חברתית ופוליטית, שגם באה לביטוי בהיבטים ביצירתו. בחוגי הפועלים והאינטליגנציה המהפכנית, גילו עניין מיוחד בעבודות שבהן נתן מרזר ביטוי למחאת ההמונים על משטר העריצות והדיכוי. גם חיים הנף ביטא ביצירתו נושאים חברתיים, היה מקורב לחוגי השמאל, ואף בשנות ה-30 פעיל בקבוצת השמאל הקיצוני, צ'פקה פריגיסקה, כן, הכובע הפריגי. באותו רגע שהרים מריק שוורץ את הפטיש, ונטל לידיו לוח נחושת, החלו להירקם מחשבות מטליות אצל יצחק בראונר, ששמענו על הפועלו ביונג יידיש, אצל חיים הנף, יוסף שליבניאק, יואחים כהנה, אריה מרזר, שפיגל, חיים, הנריק חיימוביץ', לסקר, הרצקה גולדשלק, חיים גולדברג, יוסף פיינגולד,
אוז'גה, צ'כסר, פנפלד. זה מוציא אותי לגמרי מהריכוז. מלחמת העולם השנייה הביאה חורבן לא רק על האמנים שכרגע ציינתי את שמותיהם ושנמנו על הקבוצה הזאת, אלא גם על היצירה המטלופלסטית שנקברה מתחת לחורבות ורשה וערי פולין. חפצי מתכת יהודים רבים נאספו על ידי הנאצים שהעבירום לגרמניה לצורכי תיעוד. מרבית כלי המתכת שהתגלגלו לידיהם הטיחו לשימוש חוזר לכלי מלחמה, לצרכים שונים. כך נחרט מן העולם גוף אומנות יהודית שכיח בפולין, שכן כמעט בכל בית היו כלי מתכת, ובבתים עמידים היו לעתים אוספים הן של כלי יום יום ופולחן דתי והן חפצי אומנות, ומאוחר יותר לעתים קרובות אף מלאכת ריקוע, עבודות של מטלופלסטיקה. אם כך, יצירת האומנות המטלופלסטית כמעט נעלמה. יצירתו של מרזר, שהצליח לצאת מפולין בשלב מוקדם, משלבת גוף עבודות מטלופלסטי רחב ביותר. הוא היחיד ששרד את המלחמה והצליח להגיע ארצה, מאחר ושעה בפריז בשנות ה-30, ובעת הפלישה הנאצית לפריז, נמלט דרומה והצליח בהמשך לחצות לשוויץ ולעלות לישראל בשנת 1945, הוא נמנה על קבוצת השישה ממקימי קריית האמנות בצפת. בביתו ההיסטורי מוקם מוזיאון הנחושת, שיהיה גלעד אומנותי לאומנות הנחושת היהודית פולנית. וכאן אוסיף שזכיתי להיות נכדו, ולמרות שנפטר כבר בשנות ה-60, ולא הספקותי להכירו, יצירותיו צוהר לעולם היהודי בנחושת. בדיון על המבע המטלופלסטי שהתגבש לביטוי יהודי מובהק בתחילת שנות ה-20 של המאה ה-20, אני מביט בזיקה לרוח הזמן. החיפושים החלליים באומנות המודרנית שבאים לביטוי בשבירת החלל המסורתי, בתפיסה הציורית הקוביסטית, הפוטוריסטית, בסימבוליזם של חלל, בקונסטרוקטיביזם ועוד ועוד, צורות ביטוי חללי שהתנסחו במרחב המודרניסטי של ראשית המאה ה-20. תפיסות חלל אומנותיות אלו, שנקשרו גם לתפיסות חלל מדעיות ופילוסופיות בנות הזמן, אם נזכיר את המשך, הדורה, הברסוניאני, האפוכה של אדמונד הוסרל, היחסיות של איינשטיין, הלא מודע, הפרוידיאני, כן, כל אלו סמני דרך בני אותו זמן, התאפיינו בניסיונות לשאול, לתרגם ולעיתים לנסח במקביל פרדיגמות חלליות שתוכלנה לעמוד בבסיס יצירה חדשה. החקירה החללית הפכה למגמה בולטת ומשכה זירות שונות של חקירה יוצרת במהלך המאה ה-20, אשר מישל פוקו הפילוסוף יתאר אותה מאוחר יותר כמאה החללית. שנים 1923-1924, השנים שהמטלופלסטיקה פורצת, כן? היו שנים של שינוי ותמורה בזירה האומנותית, ובכלל, בכלל ברחבי אירופה, ובכלל זה גם בפולין. בהקשר האומנותי מסכם ברונו יסיינסקי, או בשמו היהודי ויקטור זוסמן, שהיה משורר פוטוריסטי חשוב, בשנת 1923 בשיר פוטוריזם פולני את השיח הפוטוריסטי בפולין. במידה רבה הפוטוריזם כאן הוא שם כולל המגמה האוונגרדית בכללה. הוא כותב, היו הייתה עיר של מודעות פולנית, והייתה קבוצה של פרטיזנים שרצו לכבוש אותה. הם היו כמו אנשים שהתאספו בכיכר ציבורית לספור את אנשיהם, לחמש אותם ולערוך תוכניות, והם כינו את הכיכר פוטוריזם פולני, ועכשיו הם הולכים לתוך העיר, כל איש לרחובו הוא, למען רעיון אחד הניצחון. כל אחד לרחוב שלו. העיר היא העיר של המודעות הפולנית, יש לה צדדים רבים, דרכים, פינות ושבילים ללא מוצא. אלו אשר לא מכירים דרכם היטב ילכו לאיבוד. העיר סגרה את שעריה מאחוריהם, פנסי הרחובות קובו, הם נכנסו ללילה. כל אחד
לרחובו הוא. השיר משקף את ההתכנסות והחזרה הביתה. אותה חזרה הביתה כביכול אל הסדר המוכר, אל הסביבה הפרטית שהייתה כמו התפקחות משקרון האוונגרד, ובמידה רבה שיקפה את רוח הזמן. גם האוונגרד היהודי שפרח בפולין, במיוחד אחרי מלחמת העולם הראשונה עם ייסוד פולין העצמאית וכלל תנועות וכתבי עת אוונגרדים כיונג יידיש, חליאסטרה, רינגן, אלבטרוס, סיים את דרכו. ניתן לראות את המעבר של פרץ מרקיש, שהוזכר זה מכבר, בחזרה לזירה הרוסית, את העלייה של אורי צבי גרינברג לישראל, שתי דמויות דומיננטיות בשדה האוונגרד היהודי-פולני, שהרגישו כי מיצו פרק וחיפשו לפתוח פרק חדש. כאן אנחנו רואים דיוקן של פרץ מרקי שצייר יצחק ברוינר, כן, מיונג יידיש. אם כן, הם הרגישו גם פרץ מרקיש וגם אורי צבי גרינברג, שהם מיצו והם פתחו פרק חדש. הראשון, פרץ מרקיש, חזר לרוסיה לזירת המאבק החברתי, והשני, גרינברג, עבר לארץ ישראל ואל השפה העברית. וכמה שנים, אבל מוקדם יותר, כן, הם כתבו בכתב העת יונג יידיש, בנטייתנו לאימפרסיוניזם, אקספרסיוניזם, קוביזם, אנחנו נחבר את כל הפרספקטיבות עם השם פוטוריזם. הם נתנו בכך ביטוי למגמה שהפוטוריזם היווה עבורם פלטפורמת על שיגדה היבטים אוונגרדים בני הזמן, כאלה שיצאו חוצץ כנגד הביטוי היידי המסורתי, למרות שחלקם חיפשו לבטא גם תכנים יהודיים ברוח פוטוריסטית ואקספרסיוניסטית, מגמה זו לא התמידה. הדבק בין התכנים היהודיים והביטוי האוונגרדי הכללי לא התמיד, והאמנים המשיכו במסכת החיפושים האומנותיים שלהם. הנריק ברלוי ניסח את המכנופקטורה בתיאוריה ובציור, שהיה סוג של ביטוי קונסטרוקטיביסטי, ותערוכה שלו שנפתחה באולם תצוגה של חברת המכוניות דיימלר, עוררה הד בשדה האומנותי בוורשה. אנחנו רואים אותו כאן ממש בין המכוניות. וזה בוודאי עורר הד בלתי רגיל, והקדים את זמנו בהרבה מובנים. חבר נוסף, אליעזר ליסיצקי, שהיה דמות משמעותית בזירת האומנות היהודית בכלל, כחלק מחוג קולטור ליגה ברוסיה, וליצירתו נודעה השפעה רבה, הוא התחבר עם מלביץ' ולא עם שגל ובויטבס, והמשיך את הביטוי היהודי שפיתח בהקשר תרבות הספר היידי המודרני, עם הפראונס, מה שהוא קרא פראונס האוניברסלי. אלו היו סוג של, בעצם סוג של קונסטרוקציה פילוסופית פיגורטיבית, שהפכה לסימן ההיכר האומנותי של האמן, שהמשיך לפתח ולמתוח אותה מעבר לבדים אל רלייפים. כן, אנחנו רואים פה בעצם סוג של מהבדים אל תוך חדרים, ואחר כך לעיצוב ולעיצוב של חדרים וחללים. אליעזר ליסיצקי נודע כמובן באומנות הכללית כאל ליסיצקי, ולא תמיד זוכרים את דווקא את העבודות שלו, של האיורים לספרות היידיש, שהתחיל בתחילת דרכם, אבל אני שמתי פה את דימוי שהוא עצמו העתיק מקברים, בשעה שהוא לקח חלק במשלחת המחקר של אנסקי, בתחילת דרכו כסטודנט צעיר, והיד שלו, המפורסמת כל כך ביצירות המודרניסטיות וכביכול הכלליות, היא אותה יד של פה נקבר, שהוא העתיק מהקברים היהודיים. אבל זה נושא בפני עצמו, שאנחנו לא ניכנס אליו כרגע. גם טאטלין היה אמן לא יהודי, אבל שקידם היבטים של רלייף, של תלת ממד,
באומנות, וכאן הרקע בעצם לאומנות של המטלופלסטים. מריק שוורץ ויצחק ברוינר, מהמובילים של הדרך הפוטוריסטית היהודית, כפי שהיא התעצבה ביונג יידיש, מיד עם תום המלחמה בלוז', לראייתי הדמויות המכוננות של המהלך המטלופלסטי בפולין, ואני רואה את המהלך המטלי שלהם, את המשך החיפוש החללי והאוונגרדי בסביבה חדשה, כפי שהשיר של יסיינסקי ציין, כן, בחזרה הביתה, גם הם חזרו הביתה. המטלופלסטיקאים היהודים חזרו הביתה אל הנחושת, החומר היהודי של בית ההורים, של המשפחה, של הקהילה היהודית, כן, של העם היהודי, נחושת בית המקדש ובית הכנסת. אך הם הגיעו אל הנחושת בעיצומו של תהליך, כשהם מבינים כי חזרה הבית הזו היא לא חזרה לאחור, אלא יכולה לשמש מקפצה קדימה למרחב יהודי מתחדש. האופן הזה, קרי המטלופלסטיקה, עבודת המקשה, מאפשרת חקירה באזור עדכני שחותר לחישה חללית אחרת, לחקירה של איכויות הרלייף, להבנה כי החקירה הציורית בת הזמן יכולה להתרחש במחוזות אחרים, מעבר לצעקה האקספרסיוניסטית או לטלטלה הדדאיסטית. מחוזות הרלייף יכולים לחבר את האקספרסיה הטהורה עם מחשבה חללית חדשה, וגם להדהד את שחרור החומר. דווקא הנחושת היוותה עבורם נקודת מוצא מהמיצר של האוונגרד, שהביא אומנים רבים בשדה היהודי והכללי, לזנוח את הציור לטובת עשייה אומנותית אחרת. וכך יש לראות את המשך החיפוש היהודי המודרני, ואת העובדה שדווקא המטריה היהודית של הנחושת יכולה להוות מצע פעולה אחר, ולהצעיד את האמן היהודי בדרך למציאת מערכת ציורית שתכיל מבע יהודי משתלב. אם כך, בשעה שליסיצקי עושה את המפנה שלו מציור שמשלב תוכן יהודי עם יסודות של אוונגרד, קובו-פוטוריסטי, אל הקונסטרוקטיביזם של הפראון, פונים מריק שוורץ ויצחק ברוינר, אותם ציירים שהוזכרו בהרצאה הקודמת בהקשר של יונג יידיש, הם פונים אל המטלופלסטיקה ולא להפשטה. הקונסטרוקטיביזם היהודי ניסה לבנות חלל חדש, ואילו המטלופלסטיקה ניסתה לחשוף חלל יהודי, לא לבנות אותו חדש, אלא לעצב אותו בעזרת חומר משמעותי. והנחושת הייתה חומר כזה, בעזרתו המציאות היהודית בת הזמן הותחה, נרקעה בו, בחתירה לחולל בתוכו תנועה. המטלופלסטיקה בעצם פעילותה בין הפיסול והציור על מעטפת הנחושת מסמנת במובן זה ניסיון לחשוף מימד נוסף, כזה המקופל בתוך או נחבא בתוך הנחושת. התנועה הזו בתוך הצירים של הנחושת ממשיכה לאתגר אותי, אני מגיע אליי ואל החיבור הזה, ממשיכה לאתגר אותי במחשבה ובעשייה האומנותית. ניסוח הפעולה הזו של אלוהים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הרוקע הארץ על המים, כן, מופיע בברכות השחר, מאתגרת. הרקיעה הינה סוג של פעולה יצירתית ויוצרת. היא חומקת מסיטוט של פסל או ציור תמונה, היא מחברת שתי מהויות או תכונות, שונות במהותן בדרך מופלאה, בפסוק התנכי, המים והיבשה. ובמובן הזה, מלאכת הריקוע אכן חומקת מהצו התנכי שלא תעשה לך פסל וכל תמונה. ומה עם ריקוע? וכך גם מאתגר הקשר האטימולוגי שבין הרקיע והריקוע, הקו המפריד בין מים עליונים לתחתונים. כיצד רוח אלוהים מרחפת על פני המים אם אין הפרדה בין עליונים ותחתונים? מוזכר בתלמוד מרווח של ג' אצבעות בין מים עליונים לתחתונים, כלומר, על מעין ערוץ או מרווח פנימי שבין הרצו ושוב, מעין קו ריקועי חקוק. מהי הפעולה המחוללת של הרקיעה? איזה מעמד חללי יש לריקוע?
הפסל נטוע בתוך חלל העולם, לעומת הציור אשר מדמה ומשקף את חלל העולם על הקנבס. הראשון משתמש באור הטבעי של העולם, והשני נושא בתוכו עתודות האור. בפיסול הגריעה נעלמת. בציור הצבע מכסה את החומר. הריקוע משאיר את החומר, והגריעה והתוספת מגולמים בתוכו בצורה תאורה. ניתן לדבר על החלל של הריקוע, הוא מאחד את החלל התמונתי והפיסולי, במובן זה שיש בו מאיכויות שניהם, אך הריקוע למעשה אינו עומד בעולם, והעולם איננו בבואה המשתקפת בתוכו באותו אופן, הוא יוצא אל העולם, העולם בתוכו ומחוצה לו. יש בו איכות טרנסנדנטית שחומקת במעשה הרקיעה. כי הוא מקום העולם ואין עולמו מקומו. האמרה היהודית מבראשית רבה שנקשרת למחשבת המקום, מעמידה תפיסת חלל בעל אופי אחר. זהו חלל טרנסנדנטי, חלל סמוי, בלתי נגיש, בעל אופי חורי במובן האפלטוני. החלל היהודי הוא חלל רקוע, הוא גם עקר וגם העיקר, הוא גם הרקע וגם הקו באופן טופולוגי. איכן עובר הקו הריקועי? כלומר, הקו בתוך הצירים הפנימיים של הנחושת, יש לו מערכת גבהים שונה, הוא סוג של קו חקוק שלא ניתן לאתר אותו והוא נע בתוך חלל ריקועי. מערכת של קווים חקוקים שנעים בחלל ריקועי מסוגר על גבולות הציורי והפסולי. זהו הפוטוריזם היהודי, ומערכת הקווים החקוקה מתקשרת עם מה שאני מכנה החלל או המרחב השקול, מלשון שכול, מרחב של שכול. ומהם צומחים ביטויים פולריים הנבנים מתוך פוטנציאל האחדות החומרית של החלל השקול. אך כאן אני חורג מעבר לסלוט הזמן ורק מסמן פרק נוסף בפילוסופיה המטלופלסטית, במחשבה שאני ממשיך לפתח על רקע המטלופלסטיקה הפולנית יהודית. ניסיתי להראות איך קבוצה מנסה לפרוץ דרך קדימה בתוך המסורת, ובמובן הזה לפרוץ מסורת עבר על מנת לעבור בתוכה קדימה. קדימה לימי קדם, אבל לא לאחור, אלא לאחרות. וכאן גם המילים מציירות קו ריקועי שמבנה בתוך המרחב המילולי ציר מטלופלסטי. תודה רבה לכם. תודה רבה. אני אפסיק את השיתוף. יש לנו זמן לכמה שאלות? זה בסדר איתכם? כן, בבקשה. מוזמנים ומוזמנות לשאול. אם מישהו רוצה. או רוצה. אני אשמח לשאול. בבקשה. קודם כל זה היה נפלא ומעניין ומחיה מאוד. ואני רוצה רגע לאתגר קצת את הפתיחה של מרקוס בצד זה שמדובר פה במשהו פולני יהודי. הציר שמוביל ממרכז אירופה אל מזרח אירופה הוא נראה לי קצת שקשה להתכחש אליו, ואולי לא התכוונת בכלל להתכחש אליו. אני כל הזמן מצאתי הקבלות לקבוצת הגשר שפורשת לדרזדן, עיר תעשייתית, ולא נמצאת בברלין. החיתוכים והשימוש בחיתוכים והדפסים נראה מאוד מאוד דומה ויזואלית. ואולי הנקודה הכי, וגם הם אגב מתפרקים בסוף כשהם הולכים לברלין ולמרכז, ואולי הנקודה הכי, הכתב עת של היוגנשטיל, נראה שהוא קשור אליהם, נראה כמעט אותו דבר כמו היונג יידיש שאתה הצגת,
אז נראה שיש פה גם איזשהו קו מחבר, והנקודה הכי אולי מפחידה היא שהם פונים אל התודעה הלאומית הגרמנית, והופכים את ההדפס למין אומנות שמייצגת כביכול איזושהי גרמניות טהורה, ובזה הם כבר משמיעים קולות שאנחנו יודעים איפה התפתחו אחר כך, ובזה יש איזשהו משהו שקצת מזכיר את הפנייה אל הנחושת, זאת אומרת שיש איזושהי תפיסה של סוג של אומנות, שהיא שייכת ללאום, לקבוצה מסוימת, ואיתה אפשר. אז זהו, יש פה איזושהי הקבלה חזקה בעיניי, והיא... אני אשמח לשמוע את מחשבותיכם. אז פנית למרקוס, אבל אולי אני אומר משפט, אז בוודאי, משה קוראים לך, נכון? כשאנחנו מסתכלים של האוונגרד באירופה, אנחנו לא יכולים להתעלם מהמבנה הרשתי שלו. בוודאי, אם היינו קוראים עכשיו כמה, פותחים כמה דפים בכתב העת של יונג יידיש, היינו מקבלים ממש הפניות ישירות לאקספרסיוניזם הגרמני ולפוטוריזם האיטלקי. הם לקחו את הדברים וניסו להכניס אותם דרך מסננת באמת יהודית, לאומית, ונוצר שם באמת איזה מישמש, כן, אם אפשר להגיד, מורכב, אבל בוודאי לא התכחשו. אגב, הם גם, ואני חושב שמרקוס גם ציין את זה, זאת אומרת, הם גם הגיעו מגרמניה, וגם הם נסעו אחר כך לגרמניה, זאת אומרת, היה פה בהחלט השפעות תרבותיות, ולהוסיף עוד יותר, שגם היו השפעות של האקספרסיוניזם על השדה הפולני, והם כאמור חיו בתוך השדה הפולני ובאו במגע גם עם אומנים ועם קבוצות פולניות, שהם, לדוגמה, הפורמיזם, זו קבוצה שישבה בקרקוב, אבל גם שהם בעצמם כבר הושפעו גם מהאוונגרד. אז כן, יש לנו בעצם מין שדה מאוד מורכב. כשאנחנו בוחנים את התנועות של האוונגרד, אז יש תנועה מהמערב למזרח, ואחר כך השפעות מהמזרח בחזרה למערב, וזה בהחלט לא ציור נאיבי, אלא מאוד מורכב. כן, לא, אני מצטרף אל הדברים של אביב, למעשה, מה שאני רציתי להציב, הוא לא, כלומר, לנסות ולהבין למה דווקא אנשים יוצאים מלודש וחוזרים אליה. הם היו יכולים להישאר בכל מיני מקומות אחרים, או לבוא למקום אחר, יותר מרכזי, אבל הם חזרו ללודש, והשאלה היא כמובן, מה שרציתי להבין הוא, למה דווקא שם, כלומר, למה לודש, ומה לודש נתנה, ניסיתי בעצם באמצעות אולי דוגמה אחת לנסות ולהסביר. הם יוצאים מלודש, מגיעים לכל מיני מקומות, והם חוזרים מכל מיני מקומות, כמובן כולל בגרמניה, ויש להם את הקשר הזה. עכשיו, דווקא מפני שהם מגיעים מהרבה מקומות, הם יכולים לאסוף הרבה מאוד, הייתי אומר, מגמות שונות שהתפתחו קצת אחרת במזרח, ברוסיה, או בברלין, או בפריז, או בבלגיה, במקומות בהם מהם, כל אחד עם הפרטיקולריות שלו, עם הפרטיקולריות שלו. ולכן כשהם מגיעים, הם יכולים, כל אחד מביא משהו אחר, יש לו משהו ייחודי לדיאלוג הזה שמתנהל בלודג'. שעוד פעם, הוא קצר מועד בסופו של דבר, מפני שעוד פעם, הקבוצה הזאת מתפרקת. עכשיו, וכמובן הם חיים הקשר המקומי פולני רחב יותר מלודג', הראיתי את זה עם כתב העת שמשתפים פעולה עם האומנים, עם המשוררים הכי בולטים שיש באותה תקופה, אבל הם גם משתפים פעולה עם קבוצת אוונגרדית פולנית בונט בוורשה, שמה שמעניין גם בדיאלוג הזה, כל קבוצה מתגבשת בעצמה עוד פעם, בפני עצמה, באותו דיאלוג. כן,
תשתמשי בשורים שלה רגע. כן. אוקיי, יש לנו זמן לעוד שאלה. אני רואה שמישהו... כן, אבל הוא סגור עם המיקרופון, אז אולי כדאי לפתוח. הוא יודע, הוא יודע. אה, יופי. יהודה הוא תותח. אני רציתי להתרכז בריקוע שאתה דיברת עליו, וחיפשתי, ובתנך יש גם ריקועי כסף וזהב שקשורים ל... אז למה דווקא הנחושת, אתה הראית תמונה מהאוצר הכלכוליטי שנמצא במערת המשמר. כן, נכון. בטח להראות את הקדימות של הנחושת, אולי על מרכיבים אחרים, אבל בתנך באמת זה נמצא בהקשר של... לעשות מחשבות בנחושת, כסף וזהב. כן. נכון. מחשבות מטליות. בגלל זה אני גם קראתי לכותרת של ההרצאה שלי, מחשבות מטליות. אגב, האומנים... הם גם רקעו בכסף, כן? אבל המתכת קצת יותר יקרה הייתה, כן? אבל לא רק שהיא הייתה יותר יקרה, לנחושת יש איכויות של גמישות הרבה יותר מובהקת. ומכאן גם הקושי בריקוע בנחושת, כי כל נגיעה מיד משאירה חותם, ואי אפשר לתקן. אתה לא יכול ליישר. אז זה הופך למין מלאכה מאוד מאוד מורכבת ווירטואוזית בסוף. כן, אז, אבל ההערה שלך היא נכונה, זאת אומרת, הם רקעו גם במתכות נוספות. לנחושת הייתה את הזמינות שלה, וכמובן שהנחושת, לא הרחבתי על כך, אבל הנחושת יש לה את ה... את המיתולוגיה שלה, זאת אומרת, כן, שנבנה בעיקר על ה, באמת על הנצחיות שלה, על ה, על התכונה שלה שהיא לא, כן, היא לא מעלה קורוזיה והיא נשמרת ויש לה הרבה מאוד גם משמעויות באלכימיה ובתפיסות בכלל רוחניות נוספות, וגם במסורת היהודית ובהגות היהודית ובקבלה היהודית, ועל כך גם לא נכנסתי, שזה סוגיה בפני עצמה, זה נושא מורכב. זאת אומרת, הנחושת היא, יש לה איזשהו מקום בתוך המרחב המחשבתי הדתי היהודי, אבל גם היא החצינה את הצד כביכול הביתי המקובל, ולא את את האיכויות הגבוהות יותר של הנחושת, שקצת רמזתי עליהם באור שניסיתי להטיל על כמה משפטים בסוף, אבל זה רק פתח באמת למחשבת הנחושת בהגות היהודית, כי יש פרשנויות של הוגים יהודיים על העניין של הריקוע, בבראשית, שמדברים שם על פחים של נחושת. זה, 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 זה נושא מרתק בפני עצמו, אבל להערה שלך, כן. מחשבות מטליות בכלל, בנחושת מפרט. אבל אני רק אומר משפט, זאת אומרת, שתבינו איפה התחברתי פה גם למרקוס. שני אנשי האוונגרד המובילים, מהמובילים ביונג יידיש, הם אלה שהוליכו את המהלך המטלופלסטי בהמשך. אז הם לא היו אנשים נאיבים שחיפשו לחזור ולעשות חנוכיות. הם ניסו גם להמשיך במידה רבה את המהלך שלהם המתוחכם יותר, אבל הם חיפשו אותו באזור אחר. על רקע הדעיכה קצת של האוונגרד ושל האקספרסיוניזם בכלל. והמטלופלסטיקה הזאת, אנחנו במרחב הישראלי גדלנו לתפוס אותה כמלאכה, אולי כמין עבודת, כן, יודאיקה, ולכן במידה רבה ההיסטוריוגרפיה לא עשתה חסד מלא
לקבוצה הזאת, ויש שם פשוט אומנות מדהימה, זו רק נחושת שתלויה על הקירות כמו ציור. ובמובן הזה זה היה כאילו פתיחה של העולם היהודי המסורתי לתוך לתוך האוונגרד, כי זה היה בגלריות בנות הזמן, וזה היה משהו מאוד מאוד מיוחד בלודג' וורשה ובכלל במרחב הפולני.